שלום, היום אני אעשה את המשחק ג'ודוטו אינפיניט. בזמן שלא עשיתי את הסרטון, כבר ניסיתי אותו קצת, יש לי קצת דברים. והמטרה שלי היום היא להגיע לרמה 50 או 100. אני כנראה אעשה 50 והסרטון הבא יעשה 100. אני כנראה אעשה ספיריז של המשחק הזה, כי יש בו מלא דברים ואני צריך לעלות הרבה רמות, לא כמו שאתם יכולים, ולהיות יותר חזק. אז כן, בוא נתחיל בסרטון. הדבר הראשון, משימות. נחתים פה. וכרגע יש פה כמה משימות לרמה אחת. אתה תקחו אותה, תעשו עוד משימות. ואתם וגם תרצו לעשות את המשימות האלה. כיוון כי אם עושים את המשימות האלה אפשר להשיג תיבות. ואני עושה domain extension אם אתם רוצים לדעת. כבר אמרתי את השם, אבל אם אתם לא מבינים, אז אני ארשום את זה בקומנט, את השם של המשחק. זה בתוך רובלוקס. אז כן, אם אתה רוצה לשחק בזה, צריך להיות לכם רובלוקס. לא, הוא שם. אני אוהב ממש לעשות domain extension. קול. אוי לא. לא, אוקיי. לסיים אותו עם אחי. איזה רמה אני? 65. יאללה. עוד 15 רמות. אז זה מה לעשות משימות עושה. כשזה מגיע ל100% משיגים תיבות. 2 תיבות. כל משימה. כל פעם שמגיע ל100%. 20% לעלות ברמה ל100
הדברים האלה. או, לג'נדרי. יאללה, יאללה, יאללה. יואו! קיבלתי לג'נדרי. זה נדיר. שלוש פלוס שלוש. לא מבין. איך זה עובד? רגע. זה יש שתי... אוקיי, הבנתי. מה זה עושה? Mysterious goals of transfer on the players. אוקיי. לעשות רירול. זה כמובן לא לוקח כלום. נראה לי. אם אתם רוצים אתם יכולים פשוט לעשות רירול עד שאתם משיגים משימה שאתם רוצים לעשות. אני פשוט עושה את כל המשימות. Domain extension. כן. בום. אם זה ממש איכות לא טובה, אל תחשבו בהם. אני מצטער, הייתי רוצה שזה לא יהיה ככה, אני לא יודע למה זה יהיה ככה בסרטונים האחרונים. אם זה ככה פשוט אל תחשבו בזה. אני אשמח שכן, אבל פשוט אל תחשבו. אם זה באיכות ממש גרועה. כי אצלי במסך זה ממש לא באיכות כזאת. זה היה באיכות בסדר, באיכות רגילה. אבל באיכות טובה ממש לא טובה. אז פשוט תעשו מה שאתם רוצים, תדרגו לסרטון מבחינתי. אני לא יכולה לעצור אתכם לעשות את זה. הייתי שמח אם לא, אבל... המצטער שלו, עשיתי סרטון אתמול, שכחתי לעשות. אני מנסה לעשות סרטונים כל יום, לעשות סרטון אחד ביום. לא לעשות יותר מדי, אחד ביום. זה לא היה כמו אני באמצע קאטים. הוא עדיין עשה לי נזק. לא תודה, אני לא אוהב למות. אולי אני כן. יש! קל. זה כמה מה שתפיתי. יש לי שם קווסט, שכחתי. יש לי שם משימה. של רמה 30 שעדיין לא עשיתי. משהו טוב. אולי מזל הסרטון ייתן לי את המזל. אולי הסרטון ייתן לי מזל. לא, לא נתן לי מזל. קנטין.
מה זה היה סאונד אפקט? אל תשאלו אותי. אני לא שם סאונד אפקט בסרטונים שלי. לא כי אני לא רוצה, אני לא יודע. אז תלמדו אותי. תודה רבה. אבל אני לא יודע מה יקרה, יכול להיות שאני אשים הרבה, ויכול להיות שאני לא כדי להצטרף לזה בכלל. אני כל הזמן פשוט רק עוצר את הרקורדים. אני לא עושה אדיט. אני פשוט עוצר את הרקורדים. אני מסיים. יאללה! לפן!